יופי של טיימינג, אני בדיוק משיקה אפליקציה חדשה לישראלים בניו יורק. עכשיו למה אתה צריך את זה? קודם כל תסתכל על עצמך. אתה נראה רע, וזה לא נראה טוב. אתה רוצה להצליח בניו יורק? יש לך פה תחרות? אדם סינגולדה, דיוויד ברוזה, נילי אביטל. אתה מוריד את הודמיס, אתה אדם סינגולדה בעשר דקות. איך קבוצות? מה למשל? או, נניס, חיי כלב, סטארט-אפ, הורים מחפשים תעסוקה לילדים ג'רזי, הורות, בעלי מום, רווקים. אתה רווק? בן 40? יפה, אתה בעל מום. קבוצה. או, הנה לי אור אזקלה מחייג, הוא עשה לנו את הסרטונים. אלי אור, מה מלא? בטח, הולך מצוין, הולך מעולה, איך אתה יושב על צופסל, זה יופי. אני בדיוק בפגישה חמוד, אני אחזור אליך. ביי מתוק, ביי. הוא, למשל, פתחתי לו קבוצה, הלם קרב, כתב את פרדה, עכשיו הוא בדרך להוליווד. אתה כותב? בוא נפתח לך קבוצה. איך עושים את זה?